נפלו מהאווירי הזה, היה אפשר לחשוב שזה מדברים, אני לא יודע במה. מה קרה? מה יש בשוק באילן? אני גם הייתי באילן. מה קרה בשוק באילן? מה קרה? את הדגים פינו בשנתיים, אני יותר גורם מידה. אנחנו יכולים לצטט את המשפט הזה ממך? דגים פינו בשנתיים. דגים פינו בשנתיים, כן, אמרתי את זה בבית המשפט. צריך להפעיל חברי מועצה, אם אפשר, שהתחילו לצעוק, למה לא מוצאים מגרש 50 מגרש 41? למה לא למצוא מגרשים? לא דווקא בדוגמת מגרש. יכול להיות שבהרחבה של מגרש 40. הרחבה של מגרש 40. משהו, אי אפשר לעשות. שימצאו פתרון עולם לכל הרוכלים ולא לחמישים חברי מועצה. תן השוואה מאוד טובה עם כלובי הדגים, עם הנושא של כלובי הדגים. אם כלובי הדגים, וזה דגים, קיבלו שנתיים למרות שהם פסק דין לפינוי, אין סיכוי שאתם לא תקבלו כשנתיים. אנחנו מעריכים שהוא ייתן שנה, הם ייתנו שנה. גם, שמתם לב שהם יקנו את זה נושא נורא נורא פשוט, נכון, יש פינוי, הם יתפנו, הכל טוב יפה. תן להם זמן, תן להם זמן להתארגן, תן להם זמן אמיתי להתארגן. תן לאנשים זמן להתארגן. היינו 20 חבר'ה. חבר'ה, הילדים, איפה אתה? אוי, זה מתעדל.